הדר עוז, קלינאית תקשורת, ואני מומחית באבחון וטיפול בילדים רב-לשוניים, ויש לנו הרבה כאלה בישראל. הגעתי לעסוק בתחום הזה, אני חושבת שתמיד זה תחום שעניין אותי מאוד. תמיד הרגשתי שיש שם עומק ומחשבה ולמידה על תרבויות שונות, ותמיד זה משהו שמאוד מאוד ריתק אותי, וככה הגעתי לתחום, הגעתי למחלקה לאנגלית בבר אילן, ושם בעצם אנחנו חוקרים התפתחות שפה בקרב ילדים דו-לשוניים, וכמובן מה שקשור יותר לצד של המקצוע שלי, שזה לקות שפה התפתחותית, וזה מה שאנחנו עושים. מה שחשוב לדעת על דו-לשוניות היא שיש בה המון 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 יתרונות. זה קודם כל מבחינה חברתית, שפתית, קוגניטיבית, תרבותית, והכי חשוב רגשית. דו-לשוניות זה לא רק שתי שפות, דו-לשוניות זה שתי נשמות, זה שתי זהויות, זה שתי תרבויות, לפעמים יותר מזה אפילו, שמתקיימות אצל הילד, אצל המשפחה שלו. וקודם כל אנחנו צריכים לכבד את זה, וקודם כל אנחנו צריכים לקבל את זה ולחבק את זה, ולהביא לזה שאנחנו נותנים מקום גם בלב וגם בכיתה וגם בגן וגם בחדר הטיפולים לכל התרבויות והשפות האלה. ואני חושבת שברגע שאנחנו מביאים את הלומד, את הילד, ללמוד ממקום של כוח ולא ממקום של כורח, לא בגלל שהוא חייב, אלא בגלל שעוד שפה או שפת המקום היא דבר שגם ייתן לו עוד משהו וגם יוביל לעוד תקשורת ולעוד פתיחות ולעוד כבוד הדדי. אז אני חושבת שהלמידה אז נעשית בצורה מאוד מאוד יעילה ונעימה וטובה לכל הצדדים. אז ללמוד ממקום של כוח ולא ממקום של כורח, ככה אני מאמינה. מה אני חושבת שקלינאיות תקשורת צריכות לדעת שהן מטפלות בילד דו-לשוני? אז קודם כל, כמו שאמרתי, קודם כל הקבלה הזו, ההבנה שיש פה עוד נשמה וצריך להתייחס אליה ככה. תמיד לתת מקום לשפה הנוספת. אני תמיד מבקשת מהילדים הרב-לשוניים פשוט לספר לי, ללמד אותי איזושהי מילה בשפה שלהם. קודם כל, אפילו בשביל החוויה שלי, כן, של כמה זה קשה ללמוד שפה חדשה. אז קצת שאני גם אהיה בנעליים שלהם. וגם כי, שוב, המקום הזה שניתן, הרגשי הזה, יש לו המון המון אפקט. זה ככה כמו חיבוק כזה. ומשם אפשר ללמוד באמת ממקום של כוח, של קבלה. מאוד מאוד חשוב להעביר גם את האתגרים. זה לא תמיד קל להגיע למסגרת חדשה, שאני לא יודע את השפה. אז יש אתגרים בהתחלה, וצריך לדעת איך להכיל ולקבל את זה בסבלנות. צריך לדעת שבעיקר למשל בתחום של אוצר מילים יש לנו אתגר, כי הוא תולדה של חשיפה ישירה, ולכן אנחנו רוצים להשקיע בשתי השפות. להורים דו-לשוניים, או להורים לילדים דו-לשוניים עם לקות שפה, חשוב להגיד שאין כל קשר בין דו-לשוניות ללקות שפה, ולא הסיבה שהם בחרו או שיש מצב של דו-לשוניות או רב-לשוניות בבית, זה מה שגרם ללקות שפה. מאוד מאוד חשוב להבהיר את זה, זה משהו שההורים תמיד נושאים איתם בכלל בכל לקות. אז זה לא משהו שההורים גרמו לו או הביאו לו, ממש לא. חשוב מאוד מאוד להבין שגם במקרה שיש לקות שפה אצל ילד דו-לשוני, אנחנו ממש לא ממליצים להפסיק לדבר בשפת הבית, אלא להפך, אם זו השפה שעד עכשיו הילד היה חשוף אליה, אז זה מה שיש לו, הוא למד אותה בעמל רב מאוד, ועכשיו פתאום לקחת את זה, כי מישהו קרא איפשהו או המליץ איפשהו להפסיק, אז זה לקחת לו לגמרי כל עוגן שפתי שהיה לו כבר. זה אומר שצריך מאוד מאוד להשקיע, אפילו יותר. זה לא משהו, הרכישת שפה היא לא טבעית וקולחת, כמו בדרך כלל, כשמדובר בלקות שפה.
ולכן חשוב להשקיע, חשוב מאוד כמובן לקחת לטיפול, ואם אפשר לטפל בשתי השפות, זה הכי טוב והכי אידיאלי, ואם לא, אז מה שהקלינאית מתרגלת ומלמדת את הילד בשפת המקום, לעשות את המקבילה בבית ולתרגל בבית את הדברים האלה. אני חושבת שההשקעה היא אותה השקעה. צריך לעשות המון למידה, אבל בהחלט אפשר לתמוך. אנחנו רואים היום במחקרים שילדים עם לקות שפה, שהם דו-לשוניים, מתפקדים לפעמים יותר טוב מילדים שהם לקויי שפה והם חד-לשוניים. זאת אומרת שהלקות שפה ממש לא פוגעת, התפקוד הוא זהה ולפעמים אפילו יותר טוב. אז לא לחשוש מזה, לתת את המקום לשתי השפות, לשתי הנשמות האלה בתוך הבית, בלי חשש.